ונקבל את המינוי כמו שהוא. תודה רבה. יש עוד הערות? אני מצטער שעליי לבקש את פשוט הדיבור. מותר לך לבקש. אני מצטער על התחפמו, מצטער שאני מבקש את רשות הדיבור מחדש. אני צריך לומר לפרופסור אליאב שפה לא דובר על עניין, אנחנו נמנענו בשנה שעברה להשתמש במונחים של מינוי פוליטי. דובר על יחסי אמון, זה ותו לא. ועל כן זה ל... אני לא תפסתי את שמו של הדובר שדיבר לפניי, אדון ממשרד החוץ. הפרופסור ירון הוצק בפנינו בלי נקיבת שמו לפני שנה כאיש א' נהנה מאמונו של ראש הממשלה, וזהו שיקול מאוד נכבד ובעל משקל, איש שלא יסתור את זה. ומלבד זה שאכן יש לו, הייתי אומר, יחס למקצוע מסוים בתור מי שניהל את בית הספרים הלאומי. לא נטען עליו שהוא איש המקצוע מספר אחד, אבל זה לא היה גם צורך שיתאם. ואת זה אני רוצה להבהיר, זאת אומרת, פה הנימוק שהובא קודם כל בשביל פרופסור ירון היה, הוא האיש שנהנה מאמונו של ראש הממשלה, הוא איננו בלתי, הוא איש מאוד מקובד, הוא איננו בלתי מתאים מבחינה מקצועית. ועל כן, בגלל, עכשיו פרופסור גרוס אמר, ואני חושב פרופסור אליאב אמרו שניהם, המצב עשוי להימשך הרבה, נאמר, המצב הלא, הפניקל זה הפרלמנטרי, הלא נזיל, עשוי להימשך זמן רב, ואנחנו לא יכולים לחכות זמן כה רב. כך אני הבנתי אתכם. אם זאת היא הדעה, ואם החברים מוכנים לחשוף את פרופסור ירון למצב שמר ארן תיאר את האפשרות שלו, אז אני חוזר בי ואני מוכן להיכנס לדיון. בבקשה. אני מציע שנשמע עכשיו את דעתו של מר יוסי בן אהרון, מנכ"ל משרד ראש הממשלה, שבוודאי יכול להציג את עמדתו של ראש הממשלה. בבקשה. תודה רבה, פרופסור אלסברג. אנחנו עוסק, חברים נכבדים במועצת הארכיונים העליונה. זו פעם ראשונה שאני מופיע בפניכם, ואני שמח להופיע בפני גוף שעוסק בדבר שאני הייתי צורכן שלו במשך שנים רבות במשרד החוץ. אני לא יודע, אולי פרופסור אלסברג יעיד עליי, הרבה לא היו לנו שיח ושיג, אבל אני מאוד מאוד מחשיב את עבודתכם ואת עבודתו של הגנזך במדינה. ואני כתלמיד היסטוריה שעוסק קצת ביחסים בינלאומיים, סבור שיש הדרך עוד ארוכה בפנינו, בפני המועצה הזאת, בכל מה שנוגע להקניית הערכים הנוגעים לארכיונים, להיסטוריה, לתיעוד, לשימור תולדותיה של מדינת ישראל לדורות הבאים. אני, כשאני רואה לפעמים את מידת האי ההתחשבות, אני לא רוצה להגיד זלזול, במסמכים שקיימת אצל כמה, אצל אנשים רבים מדי לצערי, במערכת הממשלתית שלנו, אני מצל על כך מאוד, ואני הייתי מקווה, אני מקווה מאוד שהדבר הזה יבוא על תיקונו, ואני משוכנע שפרופסור ירון, שיש לו תכונות מיוחדות לנושא הזה, יעשה את שלו כדי שאנחנו כולנו נעמיד את הנושא הזה במקומו הראוי בסדר היום הלאומי של מדינת ישראל. אני רוצה להקריא מכתב שראש הממשלה הפנה היום לפרופסור אלסברג, שהוא בעצם האקט הרשמי החוקי. ברשותכם אני אקריא אותו כולו לפרוטוקול. אל פרופסור א' אלסברג, גנז המדינה, פרופסור אלסברג היקר, עם סיום כהונתך ופרישתך לגמלאות, ברצוני להביע בזאת את הערכתי והוקרתי על שירותך הארוך, המסור והפורה בתפקידך כגנז המדינה.
בהתאם לחוק הארכיונים תשט"ו 1955, סעיף 2א, בדעתי למנות את פרופסור ראובן ירון כגנז המדינה. אודה לך אם תבקש את חוות דעתה של מועצת הארכיונים העליונה בהתאם לנאמר בחוק. כן, בקשר לדיון שהייתי עד לו עכשיו, ברצוני לציין ש... המעטפה שלי. כן, כן, הוא כולו, אפילו המעטפה שלך, היא מעטפה לבנה של... איפה היא? זה גם, בדיוק. במסגרת. בהתאם לחוק, כפי שהוא מצוטט כאן, ראש הממשלה נדרש לקיים התייעצות, ואני הייתי עד להתייעצות הזאת, אני אדווח לראש הממשלה מה שהושמע כאן, וראש הממשלה, הצעד הבא צריך להיות החלטת המינוי, והמינוי הפורמלי, והודעה לממשלה על ביצוע המינוי. אני מקווה שהמינוי הזה יצא לפועל ויופיע ברשומות, ואני רוצה לומר לכם, שאם תרשו לי כמה הערות בקשר למה שנאמר כאן, ועדת חיפוש, זה מכשיר טכני שהוא חיובי, אני בכמה מקרים הייתי דווקא רואה בחיוב, כינונה של ועדה כזאת שתאתר מועמדים ותראיין אותם, אבל זה לא המכשיר הבלעדי, זה לא המכשיר תמיד הכי טוב, כיוון שיש בעיה עם מינוי, אתה צריך חיפוש של מועמדים לוועדת החיפוש לפעמים, ואתה יודע שעל ידי המינוי הוועדה אתה לפעמים קובע גם את אופיו של המועמד שיבחר על ידי אותה ועדה. ולכן אתה יודע, לדבר הזה אין סוף. השקענו מחשבה והתייעצנו עם ראש הממשלה ועם פרופסור אלסברג, עד שהגענו ושמחנו מאוד כאשר פרופסור ירון הסכים לקבל את התפקיד הזה. וברשותכם, אני כמנכ״ל משרד ראש הממשלה רוצה לומר מה לדעתי צריך להיות תפקידו הראשון. אני הסתובבתי ברחבי העולם וראיתי בכמה מדינות ריבוניות, ממוסדות, ותיקות, איך הם מתייחסים להיסטוריה, לתולדות המדינה, למסמכי המדינה, לארכיונים של המדינה. ואני אומר לכם, בכל הענווה שעוד ארוכה דרך בפנינו, עד שנגיע למעמד הזה שהוא מקובל בין העמים. ואני מקווה ומייחל בעזרתכם אתם, שפרופסור ירון יעשה את הצעדים הנחוצים, כדי שגנזך המדינה ימצא את משכנו בכל ההקדם, במקום הראוי לו, בקריית הממשלה, וכתוצאה מן המעמד הזה, מן המבנה הזה, ומן היוקרה שתתלווה אליו, אנחנו גם נרים את כל המקצוע הזה, את כל היחס לנושא של מסמכי המדינה, של תולדות המדינה, של כל הארכיונאות למקום הראוי לו. ואני מודה לכם על ההתייעצות הזאת ועל אורך הרוח. אני מודה לפרופסור אלסברג על ניהול הישיבה הזאת בצורה שהוא מנהל אותה. זה תענוג להיות שותף ולהשתתף במעמד כזה. וברשותכם, אני מחזיר את לישיבה של הדיבור. אתה יודע שכרגע אתה נתת למעשה שטר. אם הממשלה הזאת תישאר על כנה ואתה תמשיך להיות מנכ״ל משרד ראש הממשלה, יוסי, אתה צריך גם לפרוע את השטר. 50 מיליון דולר. לא, זה פחות, 15. אבל למעשה, הבעיה התקציבית הכרוכה היא קשה מאוד, אבל יש הרבה בעיות קטנות עוד בדרך, ואנחנו כולנו זקוקים לך. אז אנא תזכור גם את השטר שאתה נתת לנו בישיבה הזו. רבותיי, אני ברשותכם. האם לפני שנמשיך אנחנו עוד יכולים לקבל הסבר, ואני חושב ראוי שנקבל את ההסבר, מדוע המועצה לא התכנסה בקיץ האחרון? ההסבר הוא פשוט מאוד. אנחנו בזמנו רצינו
לקבל את ההסכמה של פרופסור ירון, הסכמה של פרופסור ירון בשעתה לא היה אפשר לקבלה, ואנחנו על כן חיכינו. ואז הייתה שאלה אם לכנס את המועצה בערך לפני 3 חודשים, כאשר כבר הייתה, או לקראת סוף כהונתי. ותוך שיקולים לכאן ולכאן, אנחנו החלטנו שמוטב לסיים עבודות הכנה לחקיקה, לתקנות, ולהביא את הכל ביחד בפני המועצה, כפי שאני אמרתי, סמוך לפרישתי, ועל כן פרופסור ירון ייכנס לתפקיד בימים אלו. הוא חזר לפני שבועיים משהות ארוכה בחול, ואני משער שהחל מיום ראשון הוא יעבוד יחד איתי במשך שבועיים, ובסוף החודש נעשה באופן רשמי את החילופים. ואני הייתי מציע שמנכ״ל המשרד יכוון את הדברים בצורה כזאת שהמינוי של פרופסור ירון יצא לא היום, אלא המינוי של פרופסור ירון יצא בעוד מספר ימים, כך שאנחנו יכולים אז לעשות את הדברים בצורה טובה. זה בתנאי שהמנכ״ל המשרד יהיה עוד מנכ״ל המשרד. הכל בהנחה שהמנכ״ל עוד תהיה המנכ״ל, ולא מדברים על ראש הממשלה. כן, סליחה, אנחנו הולכים עכשיו לפי התור. הראשון, פרופסור גרוס. תודה. אני מבין שההצעה לדחות את הדיון הורדה מהפרק בלי הצבעה. אני מבין שהייתה פה הצעה לא לדון. כן, אבל גם לא לדון, זה למעשה כאשר יש הצעה בפנינו, זה... טוב, זכותך כיושב ראש. אז אני רוצה לומר כמה דברים לעצם העניין, מפני שלעצם העניין לא דיברתי, ואני קודם כל מציע לשקול, למועצה לשקול, אם היא רוצה לנסח איזושהי המלצה לפרוטוקול, שבעתיד במקרה של צורך למנות גנס חדש תורכב ועדת חיפוש והיא תורכב בהשתתפותה הפעילה של המועצה הזאת. אני אינני יכול להסכים עם דבריו של מר בן אהרון שוועדת חיפוש זה רק פיקציה, מפני שמראש מרכיבים אותה בצורה כזאת שהיא תמליץ על מי שראש הממשלה רוצה שיומלץ. אפשר לעשות את הדברים בצורה כזאת, זה מחריי פוליטית, אבל לא מוכרחים ללכת בדרך הזאת. אפשר לנסות ללכת בדרך מקצועית של ועדת חיפוש, ואני מציע למועצה לקבל המלצה שבעתיד תימונה ועדת חיפוש מקצועית, והיא תציע תמליץ בפני ראש הממשלה על מועמד או שני מועמדים שבאים בחשבון. זה דבר אחד. אשר למינוי עצמו, אני אינני יכול לקבל את דבריו של פרופסור אליאב שהמועמד שבפנינו הוא המתאים ביותר לתפקיד מבחינה מקצועית, אבל הוא ללא ספק אדם מתאים. ואני רוצה לומר כמה דברים לגבי גם מעלותיו ולגבי גם מה שאני מצפה ממנו. אני חושב שהוא יוכל לטפל בענייניו של התפקיד בצורה מקצועית ואקדמית ולהשתחרר מפניות פוליטיות, גם אם יופעלו עליו לחצים בעניין זה, ואני מניח שמבחינה זאת גם כאיש אקדמי וגם כמשפטן ידע לנווט את דרכו נכונה. אני חושב שהוא אדם שיש לו יכולת עמידה בלחצים וגם יכולת עמידה בתביעותיו כגנז המדינה כלפי הממשלה, כלפי משרד ראש הממשלה,
גם בנושאים תקציביים, גם בנושאים אחרים. אני שמחתי מאוד לשמוע את דבריו של מר בן אהרון על איך הוא מחשיב את העניין, אבל הייתי ממליץ לו שיקרא בעיון רב את הדוח שהגנז הגיש למועצה הזאת, ובפרט את השורות שמתייחסות למשרד ראש הממשלה, ויראה שהמשרד הזה אפילו לא דואג כראוי לניקיון במחסנים של הגנזך. אז אני חושב שנאה דורש לא מספיק, צריך גם נאה לקיים. ואני מקווה שפרופסור ירון ידע להילחם על הדברים האלה, אולי אפילו בקצת פחות עדינות ממה שעשה זאת פרופסור אלסברג, שאני לפעמים חלקתי על דרכיו בגלל זה שהיה מנומס מדי. אני בטוח גם שכמשפטן פרופסור ירון יקפיד על אכיפת החוקים והתקנות שקיימים כבר בענייני שמירת חומר, איך לומר, העלמת חומר חשוב וכן הלאה, וימשיך בזה את הקו הנכון והבריא שפרופסור אייסברג הניח בתפקיד הזה. ולבסוף אני מצפה ממנו שבתור מטאטא חדש, כפי שקוראים לזה, הוא יעיין מחדש בסדרי העבודה של הגנזך, ואולי אפשר גם במסגרת התקציבית הקיימת להכניס קצת שיפורים בדבר יחסון החומר של הגנזך, בדבר רישום ומיון החומר, בייחוד גם זה שמהתקופה המנדטורית שעדיין יש הרבה ליקויים ש חוקרים אחדים ואני בתוכם נתקלנו בהם, אולי לשאול מחדש בדבר הנועלים שקיימים בספרייה או בחדר קריאה, אולי אפשר לייעל אותם. יש הרבה מה לעשות בעניינים האלה, ואנחנו כולנו מקווים שהדברים האלה יתנערו קצת, לא משום שגנז התחלב בגנז טוב יותר, אלא משום שכשאדם חדש נכנס לתפקיד הוא מתחיל לשאול על כל דבר שכבר מקובל וכבר בשגרה, מוטב שישאל מדוע זה ככה, ואולי אפשר לשפר שיפורי. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור גרוס. הפעם אתה היית עדין בביקורת, ותודה. בבקשה, מר שרית. אילולי מנהל משרד ראש הממשלה הקריא את מכתב הערכה של ראש הממשלה, הייתי דוחה דבריי אולי לסיום הישיבה, אבל אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו אחרי מכתבו של ראש הממשלה, להיות לפחות השני ולברך את דוקטור אלסברג, ותרשה לי פאול שאני אפנה אליך בנימה אישית. ואני לא חושב, אינני יודע אם אני פה לכולם, ודאי שלא שאלתי אף אחד, ומה שאני אומר זה רק דבריי אני, מי שירצה יוסיף. הכרתי עם דוקטור אלסברג דאז, פרופסור אלסברג דהיום, היא רבת שנים. היא התחילה ממגע פורמלי, כי לא הכרנו איש את חברו לפני כן. תוך תקופה קצרה מאוד, ההיכרות הפורמלית הפכה לידידות כנה, שהלכה והתגברה במשך השנים. אני לא רוצה להרבות ולהליט אתכם בהרבה דברים, ולא עמוד על סגולותיו המקצועיות של פרופסור אלסברג. אני רק רוצה לומר אולי שתי הערות לגבי אופיו וסגנונו של האדם. אני חושב שמה שציין את דוקטור אלסברג, א', זו הענבה, אולי הענבה יתרה, וגם הזדהותו עם התפקיד, שלא הייתי אומר שהוא ראה בזה תפקיד, אלא הוא ראה בזה ייעוד, והייתי אומר אפילו ייעוד חיים. תודה רבה. בוא. אני לא מודה לך. אני לא אוסיף הרבה בכדי לא לגרוע. אני אאחל לך. זה חלק מהרבה. אני אאחל לך. זה חלק של העניין. אני מאחל לך הרבה בריאות והרבה תעסוקה ועיסוק בנושא דומה או אחר, ושייתן לך סיפוק. תודה רבה. כל טוב. תודה רבה רבותיי, אבל אני באמת מציע, אל תתחילו עכשיו בנאומי פרידה, יש לנו ישיבת עבודה, ואנחנו חייבים לעבור על הרבה מאוד חומר, ולכן אני אודה לכם אם את נאומי הפרידה
תחסכו לכם להזדמנות אחרת. רגע, עכשיו, מיכאל, בבקשה. אני חושב שצריך גם את הדברים האלה לנסח בהחלטה פורמלית, ואני מציע למועצה שתאמץ את הדברי ההוקרה שראש הממשלה שלח לפרופסור אלצברג ותוסיף להם מנה אחת אפיים. מאחר שבהיעדרו של מר שילה, ואני אחרי פרופסור אלצברג הוותיק ביותר בין חברי המועצה, נדמה לי שיש לי הזכות המוסרית להציע את ההצעה הזאת. אני מבין שההצעה הזאת נתקבלה. אני הייתי רוצה להציע הצעת החלטה שנייה, שהמועצה מקבלת, שהמועצה מאחלת לגנס הנכנס הצלחה מרובה במילוי תפקידו. תודה רבה. לי יש עוד בקשה, תחליטו כבר אם אנחנו בהחלטות להמליץ בפני ראש הממשלה שימנה אותי כחבר למועצה והיותי מומחה לתחום הארכיונאות, כי הוא לא יכול לעשות זאת, הוא לא יכול לעשות זאת ללא המלצתכם. טוב, רבותיי, בבקשה. אולי אפשר להוסיף עוד ניואנס אחד להחלטה. הוא זה בדיוק בהמשך לדברים שאמרת עכשיו. אולי אפשר להוסיף שבעתיד, או על מנת שמה שאנחנו עושים היום לא יראה כתקדים, בעתיד יש להדגיש שמינוי גנז המדינה חייב קודם כל להיות מינוי מקצועי. וכל היתר ברמה שנייה ובדרגה שנייה. זה בלי שום קשר למינוי של פרופסור ירון, או בלי שום קשר לכל הדברים שנאמרו עד עכשיו, אבל אנחנו כחברי המועצה רשאים לו להוסיף את הדבר הזה. ידידי היקר, השאלה היא מה זה מינוי מקצועי? כפי שאתה יודע, וכמה חברים כאן אמרו לי את זה לא פעם, אני מעולם לא למדתי באוניברסיטה להיות ארכיונאי. אני, לפי הכשרתי, אני סתם היסטוריון. ונוסף לזה... אתה מלמד ארכיונאות. האיש לא הסמיך אותי. אז תראו, מה זה אומר להיות מומחה? אני עבדתי בתחום, רכשתי ידע מסוים, עבדתי במחיצתם של ארכיונאים מוסמכים וטובים, כך שאני הייתי אומר, נהיה נורא נורא זהירים בזה באיזה תחום מקצועי אנחנו כאן מדברים. אנחנו יכולים להניח שזה יהיה היסטוריון מתאים שיודע את המלאכה, זה יכול להיות משפטן מתאים שיודע את המלאכה. יש אולי עוד מקצועות, אבל למעשה, ובזה אני רוצה באמת את זה לסיים, נדמה לי שאנחנו בחרנו או אנחנו התייחסנו והתייעצות זו להצעת ראש הממשלה לאדם שהוא משפטן והיסטוריון כאחד. ואל תראו בזה בן אדם חסר כישורים מקצועיים. טוב, אני חושב שאנחנו, אני לא רוצה להתווכח איתך נחמן. דיברתי על ארכיונאות בלבד. השאלה היא, ארכיונאות בלבד זה לא מקצוע. זה תמיד רק בא כהשלמה להכשרה מקצועית קודמת. ועל כן אני מציע שבזה נסיים את העניין הזה. זוהר רצת לדבר. אני רציתי רק לחזק דווקא את הדברים שאמר נחמן ברק ופרופסור גרוס, וזה לעניין המקצועי, ולהעמיד את הדברים על השורם. פרופסור אליאב הנכבד, ירון, פרופסור ירון, איננו ארכיונאי ואיננו איש מקצוע, עם כל הכבוד לו, הוא איש מקצוע במשפט, אבל לא, אתה טעמת, אבל לא בארכיונאות. ואני חושבת שבאמת צריך, כי נראה לי כל ההתייעצות של המועצה כדבר מאוד פיקטיבי, ויכול להיות שיש טעם להוריד את הסעיף הזה מחוק הארכיונים, או אולי להתקין תקנה בהתאם לסעיף, כדי שהמועצה הזו לא תהיה חותמת גומי.
כי אנחנו למעשה מהם חותמת גומי, ואפילו אם יקרה מקרה בעתיד, או אולי יקורה היום, אינני יודעת, שהמועצה לא תסכים למועמד, ראש הממשלה יכול למנות אותו ללא... אז הוא יגיע את המועצה, המועצה אמרה לא, אז הוא עוד מה. והדבר החשוב יותר, וזה לדברים שאמר נחמן לחזק אותם, שלדעתי חייבים, והמועצה חייבת להדגיש את זה ולטעון בכך חלק, שהגנז הבא שימונה יהיה איש מקצוע בארכיונאות, כלומר יש לו דיפלומה אוניברסיטאית בארכיונאות. נכון פרופסור אלסברג, לך אין, כי לא היה דבר כזה כשאתה התחלת את עבודתך, אבל היום ברוך השם בית הספר כבר קיים כמה 20 שנה או יותר, יש מספיק בוגרים של בית הספר, ואני משוכנעת שאפשר מתוכם למצוא מישהו שיכול למלא את התפקיד, ואנחנו עושים עוול לבית הספר ולבוגריו אם אנחנו מתעלמים מהם כאשר באים מילים כאלה ואחרים על הפרק. אני בעצם ישבתי ושתקתי כשדיברו על המינוי של הגנז החדש, אבל נוצר מצב שבו חלק מהאנשים מדברים וחלק מהאנשים לא מביאים את דעתם. ואני אחד מתוך השורה, ואני רק רוצה לומר שלפי דעתי אין שום אסון אם ראש הממשלה בוחר לו אדם כלבבו מתוך רשימה של מועמדים שהוגשו לו, ואני יודע שאני בזמנו התבקשתי על ידי מישהו להמליץ עליו והמלצתי עליו והוא לא נבחר. ואף על פי כן, מתוך כישוריו של פרופסור ירון ומתוך מה שאני שמעתי עליו, נראה לי שהאיש הזה, מבחינה בסיסית, בהחלט מתאים לתפקיד של גנז המדינה. עצם העובדה שהאיש התמנה על ידי אדם שהוא פוליטי ביסודו, זה עדיין לא אומר שהוא לא יתעלה מעל כל שיקול פוליטי, וזה לגמרי לא אומר שראש הממשלה הוא כל הצוות של לשכת ראש הממשלה, כשהם באים לטפל בנושא ממלכתי, יטפלו בו בנושא ממלכתי, כי כולנו כאן. כל אחד יש לו דעות פוליטיות משלו, והוא עובד במשרה ממלכתית, ואין לזה בכלל שייכות לנושא הזה. ולכן אני מצטרף כאן למשל פרופסור אליאב, ולעוד אנשים שאמרו שבהחלט מה שצריך, זה שאנחנו ניתן גיבוי לאותו גנז, וכל מה שהוא לא למד במשך השנים בתחום הארכיונאות, הוא ילמד, ואני בטוח שלעם ישראל יהיה גנז הטוב ביותר, שאפשר בתנאים הקיימים, ואני סומך על ראש הממשלה שהוא מצא אדם שיש לו כישורים בסיסיים מתאימים, ואני לגמרי לא מזדהה עם כל אלה שעושים, נתנו פה להבין כאילו יש פה איזשהו דופי מקצועי בבן אדם, כאילו בא מפלנטה אחרת, ואני לגמרי לא מקבל את זה. תודה רבה, תת ניצב אלירם, אני שמח על התמיכה הזו בהצעה. רבותיי, בהסכמתכם אני מציע שנזמין את פרופסור ירון להשתתף בדיון שלנו על הדוח של הגנז ועל התקנות וכו'. נדמה לי שאם הכשרה טובה יותר לתפקיד מאשר לבקשו להשתתף איתנו, ואני מניח בזה את הסכמתכם. אני משער שפרופסור ירון יגיע, אתה תלפה? יגיע בעוד מספר דקות כדי לבקשו להשתתף איתנו. בזה רבותיי, אני רוצה לעבור לסקירה של הגנז. כולכם קיבלתם את הדין וחשבון שאנחנו הכינונו.
וכרגיל אינני אומר דברים שאתם תמצאו בכתובים. אני אתייחס בדברים הקצרים שאני מתכונן לומר למספר נקודות מיוחדות. הנקודה הראשונה שאני רוצה לציין אותה, נקודה של אוסף סרטים, סרטי קולנוע בגנזך המדינה. אתם כולכם זוכרים את הבעיה של רכישת סרטי אקסרות וכל הבעיות הקשורות בהעתקת הסרטים, הצלת סרטי הנקרט, ולפי האומדן שלנו היה דרוש תקציב בגודל שבין חצי מיליון למיליון דולר כדי להציל את האוסף הזה. הגנז לא היה יכול להסיק את... שהיה דיון? אני התנגדתי להכריז על חברת החשמל, כי אני אמרתי, הגנזך לא בנוי לזה. ולכן זאת הצעה אחת. הצעה השנייה היא, והיא לא באה מצידי, אבל אני חייב להביא אותם בפניכם, להקים מגנזה עסקית, מגנזה מרכזית. אבל הלפסוס היה פרוידיאני. שמי היה פרויד, דוב פרויד. לא, לא בגללך. לא בגללך. לא. גם זה היה אפשר לחשוב. אני חושב, לא פתן. גם זה אפשר היה לחשוב, לא. אלא אותו משרד הכלכלה שהציע את ההצעה הזאת, הציע לנו גם שאפשר להשתמש בשירותים עסקיים של מגנזות, כמו המגנזה של חברנו שלמה פורט פרויד. ולכן, אנחנו בחנו את האפשרות הזאת, וקיבלתי חוות דעת מהיועץ המשפטי שלנו, שאסור לגנז להפקיד חומר במגנזה מחוץ ממשלתית אם החומר מיועד לשמירה. והפשרה בינינו הייתה חומר שמיועד לביאור ושנחוץ לשמור אותו עוד לתקופה מוגבלת מאוד, והדעה הייתה אם המוגבלת מאוד זה אומר 5 שנים או 10 שנים, מותר גם להשתמש אולי במגנזה עסקית. אבל אם הכוונה היא לטווח ארוך או לצמיתות, הדבר פסול ואולטרווירס. ועל כן אני חושב שאנחנו צריכים לדון בשאלה הזאת רק בנקודת ראות או מגנזה ממשלתית מרכזית במקום אחד, או מגנזות אזוריות, או לפי התפיסה שלי, מגנזות משרדיות, כל משרד המגנזה שלו באחריותו, והגנז רק ידאג למגנזה אחת לא גדולה ביותר לכל המשרדים הקטנים שאינם מסוגלים לקיים מגנזה ראויה לשמה עבור המשרד כולו. רבותיי, עם שתי ההצעות המיוחדות והדיווח הכללי, אני פותח את הדיון שלכם. בבקשה. אולי אתה רוצה קודם להתייחס ולברך את פרופסור ירון? כן. אני צריך לתת לך מיקרופון. אני בעצם חלק מן הדברים שברצוני לומר אמרתי, אבל פרופסור ירון לא היה כאן, וזה קשור אליו אישית וקשור לציפיות ממנו, שאני אולי הראשון שמניח בפניו את
פורט בפניו את הציפיות הללו. אמרתי ואני חוזר ואומר, עם כל הכבוד שיש לי למקצוע המיוצר כאן ולאנשים היושבים במועצה הזאת, שכצורכן ותיק אני מחשיב את עבודתם, עבודתה של המועצה ושל החברים כאן ושל כל המקצוע הזה, לא רק, וזה לא רק עניין אישי שלי בתוקף תפקידי ובתוקף הניסיון שלי, אלא גם כתלמיד היסטוריה אני חושב שיש לנו עבודה רבה לפנינו בכל מה שנוגע להוספת התייחסות רצינית וכבוד לתולדות ישראל, תולדות מדינת ישראל, תולדותיו של הפרק המופלא הזה בהיסטוריה של העם היהודי, של קיבוץ הגלויות ובניין הארץ. ואם לא נקפיד אנחנו בני הדור הזה ואתם המופקדים על ההיסטוריה הזאת, אם לא נקפיד על שימורה וכתלוגה וטיפוחה של המסכת היפה הזאת, אנחנו נחטא לדורות הבאים, לילדינו שיבואו אלינו וירצו לדעת וללמוד ויסתכלו בהשתאות על מעשיהם, גדולתם, יוזמתם של בוני המדינה הזאת. ואנחנו מצווים להעביר, כמו שאדם מעביר בירושה לבנו את מאווייו ואת מחשבותיו ואת אמונתו, אנחנו צריכים גם להעביר לדור הבא גם את המסכת הנפלאה הזאת. ועל זה היו מופקדים במידה רבה הממונים על גנזך המדינה. ולכן אתה פרופסור ירון, שאני רוצה לקבל אותך כאן בשם ראש הממשלה בברכה, ומאחל לך הצלחה, ואומר לך שלדעתי אתה מצויד ביוקרה, בכישורים, ברקע שיכול לאפשר לך למלא את המשימות הללו בצורה הטובה והיעילה ביותר. הדבר הראשון הוא משכן הגנזך, שזה מפעל כביר וחשוב, שכולנו מצפים שאתה תהיה זה שעל כתפיך הרחבים תרים אותו, ואחר כך למלא אותו תוכן בצורה הנכונה ביותר, העילה ביותר, וממנו גם הסתעפו כל שאר הפעילויות של איסוף ושימור החומר בכל רחבי המדינה, בכל המוסדות שהמועצה הזאת מופקדת עליהם. אני חושב שפרופסור אלסברג מעביר לך תפקיד חשוב מאוד למדינה הזאת. הוא עשה את זה במעט שהספקתי להכיר אותו, ואת מסירותו ואת צניעותו ואת אהבת המקצוע שלו. אני חושב שזה ראוי שאנחנו כולנו נצטרף למילות הברכה שנאמרו קודם, ולא רק מקצת, קצת יותר ממקצת שבחו כן מצווה לומר בפניו, משום שהוא מסיים פרק, ואני מאחל לו שיתחיל בפרק לא פחות חשוב של סיפוק ואושר ובריאות, לא אישית ולכל אשר לו. פרופסור ירון, ברכותיי, עלה והצלח. תודה רבה, הייתי בעצם מהמדין אחד הקדומי. זכותך. כן. גבירותיי ורבותיי, אדוני יושב ראש, קודם כל אני רוצה להבטיח ולקיים שאני אקצר. אני אינני מתכוון לשאת כאן נאום ארוך או אפילו נאום קצר. אני רוצה ראשית להודות לאלה אשר עלה על דעתם להטיל תפקיד זה עליי. אני מקבל אותו על עצמי לא רק ברצון טוב, אלא גם במידה לא קטנה של יראה. אני מתנחם בכך שאני רגיל ללמוד דברים שאינני מצוי אצלם כל כך, ויש לי תקדימים על זה בעבר שלי האישי. אני רוצה לומר שאני למדתי לראשונה על הרעיון הזה שאני אבוא לכאן מתוך מאמר
בעיתון, בג'רוזלם פוסט, אשר סיפר כיצד ניצחתי במאבק. אני לא נאבקתי על שום דבר, הדבר בא אליי זאת דרכי בחיי, זהו יתרוני וזה גם חסרוני. אני מודע לשני ההיבטים של הדבר הזה. אני אינני שואף למאבקים על משרות, תפקידים וכדומה. אני רוצה להודות באופן מיוחד לפרופסור אלצברג על כך שהוא הקריב קורבן לא קטן בזה שהוא נאות בניגוד לרצונו המוצהר והכן להמשיך בתפקידו עד כי אשוב לישראל ואוכל לקבל את התפקיד מידיו. אני יודע שזה לא היה קל עבורך אדוני, ואני מוכיר אותך בין השאר גם על כך שעשית למעני ולמען התפקיד דבר חשוב וגדול זה. אני בטוח שאוכל גם להבא להישען על הידע הרב אשר צברת ועל הניסיון המקצועי שלך כדי למנוע מעצמי תקלות וכדי להיכנס לתפקיד הזה בצורה יותר קלה ובצורה יותר מהירה. אני לא אומר היום איזה שהם דברים פרוגרמטיים, אין לי פרוגרמה, ועל ידי שתיקתי אני אמנע את עצמי מלומר דברי הבל, וזה בוודאי טוב. אני הייתי רוצה לומר רק זאת, יש לי השקפות מסוימות על המושג של פרסום חומר, וחומר איננו מתרכז רק כדי שיהיה שמור ונעול ויעלה אבק ויהיה שמור לדורות אחרים, והחומר צריך לעמוד לרשותם גם של אנשי ההווה. אלא מה, זהו עניין של איזונים, איזונים נאותים. אני הקשבתי רב קשב בדבריך, פרופסור אלצברג, כשדיברת על רעיונות במכון דייוויס, ואני הייתי מופתע מעצם הדבר הזה, שקיים דבר כזה. אני מניח שיש פה בעיות חוקיות, לא רק מבחינת האספקט הארכיוני, אלא מבחינת האספקט של האנשים ששירתו את המדינה בתוך הגבלות מסוימות. אבל זה כמובן איננו בעיקר תפקידנו, אבל מישהו בוודאי צריך היה לתת את דעתו על כך. יחד עם זאת, הגישה הבסיסית שלי, עם סייגים, היא גישה ליברלית. ואם דיינו, צריכה להיות סיבה מדוע דברים אשר לכאורה יכולים להתפרסם לא התפרסמו. לי היה ניסיון אישי אחד בחומר מסוג כזה, ואולי אנקדוטה, אבל היא אמת, ואולי אפילו תמצאו בעניין. במסגרת עבודתי באוניברסיטה העברית, וחברי הטוב רפי וייזר יודע על זה, היה לי קשר גם עם הארכיון של איינשטיין, אשר מתפרסם, עומד להתפרסם, נמצא בתהליך של התפרסמות, בשיתוף של האוניברסיטה העברית, אשר מספקת את החומר שנמצא בבעלותה, עם הוצאת פרינסטון, פרינסטון יוניברסיטי פרס. והנה, לפני שהופיע הכרך הראשון, ממש ברגע האחרון, בשעה 12, כשהדברים כבר היו בשלב של הגהות, נתגלה מטמון קטן של מכתבים, התכתבות בין איינשטיין לבין ידידתו, אהובתו, אשתו לעתיד לבוא, אלמה מילבה מריץ'. זה התגלה ב-1986, והיו שם דברים רבים אשר היו לא ידועים. ולא כל הדברים שהיו שם ולא היו לא ידועים, היו כאלה אשר בהתאם להשקפותיה של המלכה ויקטוריה, היה בהם כדי להוסיף כבוד לאיש הדגול והנערץ אשר בארכיונו עסקו. הוא היה בשר ודם. הוא היה בשר ודם, לדעתי הייתה שהאספקט הזה שהוא בשר ודם הוא חשוב מאוד, הוא חשוב להבנתו ו... מוסיף נופך לאישיותו, ושבמקום שאנחנו ניצור על גבי פדסטל אליל שהוא כליל השלימות כביכול וכולי, הנה יש לנו האספקט הזה של בשר ודם שלא חיפשנו אחריו כמנהג עיתונאי בעיתון צהוב, אבל אשר נקלע לדרכנו, אשר מצאנו אותו, והבעיה הייתה לפרסם או לא לפרסם. אני לא הייתי בעמדת הכרעה, אבל הייתי בעמדת יועץ
לאנשים מאשר צריכים היו להכריע, ועצתי הטובה או הגרועה, על זה היו חילוקי דעות, אני רוצה להדגיש את זה, הייתה חיובית, כן, לפרסם, לפרסם את הכל כפי שזה היה ולא להסתיר שום דבר. התוצאה, והיו אנשים שערערו אחר כך בצורה מרה וקשה, אבל ההחלטה הייתה של האוניברסיטה, שהיה לה וטו על הפרסום, וההמלצה הייתה המלצתי אני. כתוצאה מכך, נודע לציבור לראשונה שביחסים בין אלברט ומילבה הייתה בת אשר נולדה לפני נישואין. זה איננו הדבר העיקרי, משום שלפחות אנחנו בשלהי המאה ה-20, דבר כזה כבר איננו מעורר התרגשות יתרה. אם העיז ואומר כך, הדבר העיקרי היה, והוא באמת לא נעים, הוא באמת לא נעים, שאחרי שיש לנו תיעוד על קיומה, על לידתה של הילדה הזאת, היא נעלמת לחלוטין מנגד עינינו, ואין אנחנו יודעים ולא כלום עליה, ומכיוון שאין אנחנו יודעים שום דבר של ממש, יש מקום לשאלות ולתהיות. אבל בכל זאת, האוניברסיטה החליטה לאפשר את הפרסום, ואני חושב שאנחנו איננו צריכים להתחרט על כך. לא מבחינת העניין וגם לא מבחינת האינטרסים הלגיטימיים לחלוטין של האוניברסיטה העברית. אני מודה לכם מאוד. גם במסגרת תפקידי כגנז, אני אשתדל להיות בדעה פתוחה, לשקול עניינים בעזרתכם לגופם, ולא להיות משובד מלכתחילה לעקרונות אשר יחבלו אותנו בצורה יתרה ולא נכונה. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור ירון. אני מודה לך. תודה רבה. אני מודה לך ונהניתי גם מהסיפור שסיפרת. אני מקווה שהשיקולים בפרסום אצלנו הם לא חייבים להיות דווקא במישור הזה, אבל יש מישורים אחרים שהם לא פחות רגישים מאשר הבת של איינשטיין. רבותיי, אנחנו רוצים אחרי האינטרמצו הזה לחזור לדיון שלנו ואבקש את התייחסותכם הן לדין וחשבון המודפס שקיבלתם והן להשלמות שאני אמרתי ולשתי ההצעות לגבי מחיקת חברות והקמת מגנזה או אי הקמת מגנזה מרכזית. רבותיי, the floor is yours. כן, בבקשה, מר שני, מנציבות שירות המדינה. להצעה של ניהול מגנזה המרכזית. אני לא חושב שעכשיו הזמן, עם המצב הכלכלי בארץ, שנתחיל לדון שההצעה שאתם חילקתם לנו עצמו, כאן כתוב ניהול המרכזה, המגנזה המרכזית כמוצע על ידי משרד הכלכלה, מחייב השקעה כספית גדולה. אני חושב שזה אומר דיינו שבתקופה כל כך קשה, שאנחנו נתחיל עכשיו לדון, להקים ועדת היגוי, בבקשה, אפשר להקים. אבל אני חושב שזאת תהיה ועדה שתדון אולי מבחינה אקדמית, כיצד צריך לראות מגנזה מרכזית, כיצד צריך לגנוז מסמכים או מגנזה מחוזית, אבל לא יצא מזה כלום. וכאן לא הוספתם שזה גם מחייב תוספת של כוח אדם. בתקופה של שנים, שמספר שנים כבר טובות מאוד, שהמדינה מקצצת מכל הצדדים בכוח אדם, ואין מספיק אחיות ורופאים בבתי החולים, שאנחנו עכשיו נדון על הקמת מגנזה מרכזית ותוספת של כוח אדם, אתה בעצמך אמרת שאי אפשר להשתמש אפילו בקבלנים חיצוניים לצורך זה, אינני חושב שהיום הזמן לזה. אפשר להקים את זה, אבל שנדע מראש ש...
זאת תהיה ועדה אולי אקדמית שידונו כיצד זה צריך להראות, אבל אני לא רואה שיש בזה טועל. כן, יש עוד הערות. בבקשה, מר פורט. אני מדבר... רגע, תיקח לך מיקרופון כדי שהדברים החשובים שלך גם יירשמו. טוב, אני באמת רוצה להציע שבמקום שיחשבו על הקמת מגננה מרכזית, שיוקם במסגרת גנזך המדינה בצורה זו או אחרת צוות אשר יבדוק באיזה מידה מבצעים או לא מבצעים את ביאור החומר במסגרת החוק. יש לי חשש או חשד שאפשר לבאר חלק די ניכר של החומר, ועל ידי כך אפשר למנוע גידול, כמעט שהייתי אומר, ממאיר של המגנזות. ואני הייתי מציע שאולי יש גם מקום לפישוט, ואולי אפילו לקיצור של מועדי הביאור. והדגש שלי בעיקר על עניין של הפישוט. אני חושב שאנחנו שומרים יותר מדי נערות, יותר מדי זמן, ואנשים לא מספיק מודעים לביצוע של חוק הארכיונים. אני חושב שבמסגרת זאת אפשר יהיה גם אולי להעסיק עובדים באופן זמני ולפתור בעיות של חוסר עבודה במדינה. זה עדיף מאשר להתחיל להקים עוד יותר מגנזות. תודה רבה. תודה רבה, מר פורט. הגברת זוהר אלופי. אני מסכימה עם מר פורט בזה שהוא אמר שבוודאי יש מקום לבאר את דברים, אבל אינני מסכימה עם חברנו חיים שני לגבי העניין של הקמת מגנזות בכלל, ומבלי להתייחס דווקא כרגע למגנזה הזו, משום שידוע לכל בר דירה ואיש מקצוע שהמגנזה חוסכת הרבה מאוד מקום וכסף מאשר אחסון במשרד עצמו, ולכן יש מקום להקים מגנזות. מה שלי נראה כרגע, וזה דווקא מתוך כך שאני חיה בפריפריה, כידוע לכם, שאין מקום למגנזה מרכזית בירושלים, אלא דווקא למגנזות אזוריות. ולדוגמה, היה לנו מקרה בחיפה, שאגף הספנות והנמלים לא מצא מקום לאחסן חומר, והוא פנה אלינו לעירייה, ואז היה סיפור שלם עם התכתבות וחצי התכתבות ושיחות טלפון עם הגנז, להרשות לנו להחזיק את החומר. העירייה הייתה צריכה להסכים להחזיק את החומר על חשבון חומר שלנו, וכל הסיפורים הכרוכים בכך. כך שלדעתי יש כן מקום, ודווקא במצב הכלכלי דה היום, משום שכפי שאמרתי כבר, המגנזות חוסכות כסף ולא מוציאות כסף. ואני חוזרת על דעתי שצריך להקים מגנזות אזוריות ולהשאיר את המצב בירושלים כפי שפרופסור אלסברג תיאר אותו כמגנזות המשרדיות והמגנזה הקטנה של הגנזך. אני רוצה להתייחס גם לעניין של המחיקה של החברות. כאן אני אולי לא כל כך אובייקטיבית משום שחלק מהחברות האלה נכנסו לרשימה באשמתי. אבל יחד עם זה, אני בכל אופן חושבת שצריך יותר, אם נקבל את העניין שהן באמת הולכות להיות חברות פרטיות, בכל זאת ביניהן יש חברות כמו אלעל או צים, שאני חושבת שההגנה אז צריך יותר מאשר להכריז עליהן כחברות, כארכיונים פרטיים. מה גם שהיום הפיקוח על הארכיונים פרטיים, כפי שכבר המועצה שמעה את זה גם בישיבות קודמות, הוא חלש מאוד, וכל זמן שאין לנו בחוק שלנו מה שיש בחוק הצרפתי, שהגנז יכול להלאים חומר ארכיוני של חברות פרטיות או אנשים פרטיים, אני חושבת שבכל אופן צריך לשקול במשנה זהירות את המחיקה של החברות האלה, ולא הייתי מוחקת את כולן ככה במחיקה אחת, אלא באמת מתייחסים כבר, מתייחסת לכל חברה וחברה בנפרד. נקודה אחרונה, אני רוצה לחזור על נקודה שאני מעלה אותה כל שנה, וחברי המועצה כבר יודעים את זה, אבל אני מוצאת לנחות צהלות אותה עוד הפעם, וזאת הנקודה של הרשויות המקומיות, כפי שהשתקפה בדוח הכתוב שקיבלנו. אמנם יש איזושהי התקדמות,
אבל עדיין המצב הוא קשה וגרוע, והנקודה היא, וכאן אולי יש מקום שהמועצה בכל זאת תפנה במכתב למשרד הפנים, להכליל את הארכיונים של הרשויות המקומיות כיחידה, כמו כל יחידה מנהלית אחרת ברשות המקומית, משום שיחידות הארכיונים לא מופיעים כחלק מהיחידות המנהליות של רשויות מקומיות. וכתוצאה מכך יש בעיות תקציביות, בעיות כוח אדם וכל השאר, והמצב הוא כפי שהוא. תודה לכם. פרופסור גרוס. כן, אני שמח להצטרף לכיוון שגברת אלופי התוותה, ואני רוצה, כנראה אני חוזר על זה מדי פעם, אבל אני רוצה עוד פעם להדגיש שדווקא העניין של שמירת חומר ארכיוני עסקי הוא חשוב מנקודת ראות היסטורית, והוא במצב עגום ביותר בארץ ישראל ובמדינת ישראל. משמידים חומר עסקי בסיתונות ללא הבחנה וללא הצדקה מנקודת ראות ההיסטוריה. וההיסטוריה היא לא רק הפוליטיקה, אלא דובר פה על בניין הארץ. את בניין הארץ עשו בתחום הכלכלי, לא בתחום הדיבורי. עכשיו, אני, עצם הרשימה הזאת, אני קבעתי קודם, הרשימה היא קצת מקרית, ואני לא בטוח אם אנחנו פה נתנגד למחיקות, אם זה יעזור לנו משהו. אני חושב שאנחנו עצף להיות חותמת גומי, אבל לעצם העניין, אני בכל זאת רוצה להתייחס לשתי נקודות בפרשה הזאת. אחת, ברור שחברות שימחרו על ידי הממשלה ויפסיקו להיות חברות ממשלתיות ויהפכו לחברות פרטיות, אז הן צריכות לצאת מרשימה של מוסדות המדינה. אז בשביל זה אנחנו לא צריכים כאן למחוק אותם, אפשר לחכות עד שימכרו אותם. לא כל כך מהר מוכרים אותם. אבל אני חושב שכאשר ימכרו חברות ממשלתיות, בין שהם בתוך הרשימה ובין שהם עוד לא בתוך הרשימה, חשוב מאוד שגנז המדינה ישים יד על הארכיון ויעשה לו מיון יסודי וישמור את מה שראוי לשמירה. מפני שאם הדבר הזה לא יעשה, הקונה במהירות מפתיעה ישמיד את החומר. הוא צריך את המרתף, הוא צריך את המחסן. ההיסטוריה לא מעניינת אותו. יש תקדימים לרוב בעניין זה. הנקודה השנייה היא באופן כללי, כאן כתוב שגם אחרי שהם יצאו מהרשימה, כן, ימשיך הגנז בפיקוח על החומר ההיסטורי במסגרת פיקוחו על חומר ארכיוני ברשות בעלים פרטיים. אין פיקוח כזה במה שנוגע לחברות עסקיות. דוקטור אסברג, אולי אתה זוכר שאני פעם ניהלתי מלחמה שלמה שרציתי שאתה תכתוב מכתב לבנקים הגדולים שישמרו את החומר הארכיוני שלהם, ואפילו מכתב כזה לא הצלחתי להוציא מהגנזה. התאגידים הגדולים ביותר אינם שומרים את החומר הארכיוני שלהם כראוי, והוא הולך לאיבוד או שנגנב ואחר כך מופיע בשוק של כתבי יד אם יש שם חתימות מהם. ובאו אל בנק לאומי והציעו לו לקנות מכתבים בחתימת לבונטין, שהתברר שנגנבו מהמחסן שלו כי יש שם איסטרים. אז אני חושב שאחד הנושאים שמומלץ מאוד להגנז החדש להקדיש את תשומת ליבו, זה כל הנושא הזה של מה קורה בתאגידים גדולים, בין ממשלתיים, בין פרטיים, בין על הסף בתחום הזה, מה קורה שם עם החומר הארכיוני. ולהגיע לאיזשהו פתרון של שמירת החומר ההיסטורי הראוי לשמירה. כי לפני שדנים בשאלה אם לפרסם או לא, קודם כל החומר צריך לשמר, רק אחר כך אפשר לדון בפרסומו. תודה רבה, פרופסור גרוס. יש עוד הערות? בבקשה, גברת נאווה אייזן. לגבי סעיף ב' שבסעיף א' בדיווח ברישום לתפלוך חומר ארכיוני, אני מבינה שזה נוגע רק לרישום שנעשה ביד בניגוד לרישום עיקר החומר שנעשה באופן ממוחשב. עדיין הכמויות שכאן נראות לי
אני זקוקה פשוט להבהרה, למשל שמחה ארליך, המיכל האחד שבין השנים, עליו השלום, בין השנים 78 ל-84, המיכל האחד זה האחד שלא היה רשום בצורה מסודרת ולכן נרשם בנפרד, או זה מה שיש לנו ממנו. אותו הדבר, למשל, לא נראה לי שבמשרד הפנים, אגף לתכנון ארצי, מ-48 ל-85, רק זה יוצא לא עולה ברור מתוך ה... אני כאן עשוי להיות, כדי לתת לך תשובה, זקוק לסיוע של חבריי, כי כאן לא הכל תמיד עובר בדיוק תחת ידי. נדמה לי שאני יכול לומר, רוב החומר, גם של אגף התכנון וגם של לשכות השרים, הוא כמובן חומר שמועבר אלינו עם רשימות. והחומר שמועבר אלינו עם רשימות, הוא לא מופיע כאן בצורה הזו, אלא מופיע בדיווח שאנחנו כתבנו הפקדות חדשות, וחומר שהגיע אלינו, וכפי שציינו, הרוב מופיע, מתקבל, מופקד, יחד עם רשימות הפקדה, והגנזך איננו רושם את הדברים מחדש, אלא אם ערכם המחקרי הוא מאוד קבוע, החומר הוא בעל ערך קבוע, ואלו בדרך כלל דברים שוליים יחסית שנרשמו. אבל אולי דוקטור מוסיק יתן... לגבי החומר של שמחה ארליך... הנה אילנה נמצאת. לגבי החומר של שמחה ארליך, זה מיכל בודד שמצאנו במגנזה של המשרד, ואני משערת שחומר אחר הופקד, וזה הועבר איכשהו ישירות למגנזה, איתרתי אותו שם, והבאנו אותו לרישום אצלנו בגנזך. וזה איזושהי השלמה, המיכל הבודד. זה רישום ידני שהצטרף אחר כך לרישום המוכר לכלל החומר. אם אני יכול להוסיף, אני ביקרתי בביתה של...